הייתי הילד הכי קטן בכיתה. עננה. הכי קטן בשיעור. והכי קטן בהפסקה. ולשומת האכלה, ואנחנו צריכים... הייתי הילד הכי קטן בכיתה. הכי קטן בשיעור. אנחנו באיחור. והכי קטן בהפסקה. תודה רבה, יפה מאוד. הייתי הילד. אוקיי, בסדר, סליחה, זה פשוט לא קל להיות הכי נמוכה בכיתה, ורציתי לשתף את הקבוצה. מה קרה? סליחה, כן. אנחנו נתחיל בסיור לג'ירפות. הגבוהות! כן, אין גבוהות, אכן. אצלנו יש במתחם 5 ג'ירפות מרושתות. קוראים להם ככה בגלל שיש להם כזה דפוס של רשת על כל הגוף. כן. במה הן אוכלות, הג'ירפות? מה הן אוכלות? עוף? לא. לא? בשר? לא ולא. הן אוכלות חציר, ובבוקר הן מאוד רעבות. חוץ מדניסה. דניסה, אגב, היא הג'ירפה הכי ותיקה כאן בגן החיות שלנו. כן, אבל הנה, היא לא אוכלת כלום. והשמר שלה גבוף כזה. נכון. טוב, היא לא הג'ירפה הכי יפה בכיתה. מה? כן, אפשר להגיד שיש לה קצת בעיה של הופעה. לא, מה? זה קשקוש מקושקש. סליחה, ירבוע. אתה צריך להגיד לג'ירפה, קשקוש מקושקש, הוא לא התכוון. זאת אומרת, את כן מקושקשת, אבל ברשת, בקטע יפה. היא פשוט מתביישת. היא רק צריכה קישוט לצוואר. אולי נקנה לתליון? זה ייתן לה ביטחון, לא? לא. אני אקח אותה לסיבוב בקניון. מה אתם אומרים? עם צוואר כזה ארוך, בלי שרשרת, זה ממש בזבוז. סליחה, לא, לא, חברים, יקשו אליי, בואו נתפזר, לכו, נתפזר. אבל מזוי, ירבוע, אתה לא קצת מגזים? אלו בדיוק התרחישים שבהם אני מזמין צוות מומחה לבעלי חיים. מה, את קואלה? את קואלה. יאללה, זה מיותר על האללה. צוות קואלה, צוות קואלה. ניק ג'וניור.